אנחנו בעזרת השם נמשיך עוד מתורתו של רבנו אריזל מספר אוצרות חיים. הרב רבנו אריזל, שהוא מסר את התורה למערכו, הוא מסר לו את זה בדרך שהוא קיבל מפי אליהו הנביא, והכל בדרך שכתוב בתורת הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש, מי שלומד אותו, הוא לא יכול להבין אותו, לולא ההקדמות שנאמרו בספר אוצרות חיים ובספר עץ חיים, שעל ידם אפשר להבין מה שכתוב בספר הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש הרבה פעמים הוא מביא את העניין של שבירת, של מיתת המלכים. מלכים שמתו ותיקון מיתת המלכים, או שזה נקרא בלשון תיקון שבירת הכלים. ננסה בכוחנו להמחיש קצת את המושג של שבירת הכלים או מיתת המלכים שמתו. הנה, כמו שאנחנו יודעים, אם ניקח לעצמנו כלי ונכניס לתוכו הרבה מים, המים פשוט יגלוש ולא יוכל לקבל את הכלי לא יוכל לקבל את המים. בדומה לזה, בעולמות העליונים, שאנחנו מזכירים עניין של כלי, זה לא כמו שאנחנו חושבים שזה כלים, כמו שכוס מים או כוסות או צלחות, שמה שאנחנו רואים. המושג כלי זה דבר מאוד רוחני, שהוא דבר שהוא אור. הכלי עצמו הוא גם עשוי מאור, אורות, וגם להבין את המושג אור, זה לא מה שאנחנו חושבים, אור פלורסנט או אור חשמל, גם זה דבר מאוד מאוד רוחני, גבוה מעל שכלנו. אבל נקבל את הדברים כמו שהם, שישנו מושג של צורה של כלי שהוא האור של עצם עמדת הכלי. באותו כלי, כדי להכניס בתוכו אור, הוא צריך להיות כלי חזק שיוכל לעמוד לקבל את האור הרוחני, שזה האור האינסוף של הקדוש ברוך הוא. כמו שהקדמנו בשיעור הקודם, שהקדוש ברוך הוא נקרא האור האינסוף. האור האינסוף הזה הוא היה צריך להגיע ולהשתלשל עד עולמנו אנו, שעברו דרך כל העולמות, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה. כדי שאנחנו נוכל לקבל אותם, הם היו צריכים לעבור מסכים ולעבור כלים אחד אחרי השני מלמעלה ללמטה. אותם כלים, אותם אורות שדיברנו עליהם, כדי לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא, האור האינסוף, הם צריכים לעבור דרך מסכים. המסך הזה, שהוא נקרא כלי, הוא צריך להיות חזק, שהאור יוכל להיכנס בתוכו ולא יישבר. בהתחלה, בסדר, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולמות, הקדוש ברוך הוא הוציא בהתחלה אותם נקודות שנקראים 10 נקודות ראשונות. אותם נקודות הראשונות שהם יצאו, כביכול, שבסוף הם יהיו כדי כלים לקבל את האורות, שזה האור האינסוף, הם יצאו בתורת נקודות. בהתחלה הם נקראו בגדר רשות היחיד, אחר כך הם נחשבים בגדר רשות הרבים. רשות היחיד, זאת אומרת הנקודות עמדו אחד מתחת השני. זה נקרא בלשון הקבלה, זה נקרא חד סמכה, אחד מתחת השני. אם אנחנו נסתכל בציור, אנחנו כבר לא רואים את זה, אנחנו רואים את זה בצורה של כמו סגולטה פעמיים, כי זה היה כבר אחר התיקון. אבל בהתחלה, שיצאו אותם כלים, הם יצאו בצורה של אחד עומד מתחת השני, 10 נקודות הם נקראים, שאחד עומד מתחת השני. אותם נקודות, אותם הכלים שהם עצמם אור, כמו שאמרנו, הם היו אמורים להכיל את אותה האור האינסוף, להיכנס לתוך הכלים ולהשפיע עד העולמות התחתונים. אולם, היות שהכלים האלו, הם לא יכלו לעמוד מפני אותה קדושה, מפני אותו אור החזק, הם פשוט נשברו ונפלו לעולמות התחתונים. הכלים, האורות האלו שהם יצאו, הם היו בעולם האצילות. עולם הכי גבוה, מה שאנחנו בשיעורים האלו מדברים, זה עולם האצילות, אבל ישנם עולמות יותר גבוהים, שאנחנו לא רוצים להיכנס אליהם. אנחנו רק פשוט מדברים מסדר עולם האצילות ולמטה, שמאותם אורות שיצאו, שזה האור האינסוף של הקדוש ברוך הוא,
כדי להשפיע לכל העולמות מתחתיו, לקבל את האור האינסוף, הם יצאו ונכנסו לתוך כלים. הכלים האלו שהם אורות ממש, הם לא יכלו לקבל את האור האינסוף, מחמת כמה סיבות, שהכלים האלו הם היו חלשים, ולכן הם נשברו הכלים ונפלו לעולמות התחתונים, שהם בריאה, יצירה, עשייה. עיקר התפקיד שלנו בעולם הזה, על ידי קיום תורה ומצוות, זה להחזיר את אותם כלים שהם נפלו לעולם התחתון, שהם נמצאים פה בעולם שלנו, שאותם הכלים האלו נקראים כלים שבורים. למעלה, בעולם האצילות הם היו כלים שלמים, אבל פשוט הם נשברו אותם כלים, ומאותם כלים הם נקראים מיתת המלאכים. ישנם בתורה סדר המלאכים שמתו, ושם כתוב את השמות המלאכים שמתו, כנגד כל אחד. אותו מלך שמת, הוא נפל כנגד אותו כלי שהיו בעולם האצילות. לכן כדי שנוכל לתקן על ידי המעשים הטובים שלנו, על ידי התורה והמצוות, אנחנו צריכים להעלות את אותם כלים שנפלו לעולמות התחתונים. בתורת הקבלה קוראים לזה אורות, ניצוצות וכלים. אורות זה אותם אורות שהיו בעולם האצילות, שלא ניתה, הם לא נפלו. האורות נשארו באותו מקום שהיו. אבל הכלים שהם גם עשויים מאורות, הם נפלו. ועליהם אנחנו מדברים שהם נקראים ניצוצות. ניצוץ שנשברו גם מגוף הכלי, שזה שבירת הכלים. אז יש לנו אורות, ניצוצות וכלים. כלים שנשברו, באותם כלים ישנם אור עליהם, שזה נקרא הניצוצות שלהם, שהם נפלו לעולמות התחתונים, ועיקר התפקיד שלנו בעולם הזה, זה להעלות אותם על ידי התורה והמצוות ומעשים טובים. אנחנו מחזירים, מעלים מהעולם התחתון, ששם נפלו לשערי מוות, להעלות אותם לעולם האצילות, על ידי תפילה שכל יום אנחנו מתפללים, אנחנו רואים איך אנחנו מלמטה ללמעלה, יורדים מלמטה, עולים, מעשייה, בריאה, יצירה, אצילות, לסדר התפילה, מי שרואה, זהו התיקון שלנו בעולם, להשלים את אותם כלים, אותם שבירת המלאכים שמתו, כדי שיוכל האור לעמוד ולהתחזק באותם כלים.